רוצה, רציתי, הצעתי לך, כי רציתי ללכת איתך. נו, ואני רוצה ללכת איתך ועם גיא, סבבה, אבל הסרט רציתי ללכת איתך. אוקיי. איתך. אפשר לעשות בנוסף עוד משהו עם גיא. מה זה אסור? אני רוצה ללכת עם בן אדם לסרט. רגע, רגע. בן אדם אחד כאילו? רגע, רגע, סתום שנייה. עוד אחד? כן. אחד אחרון. עזוב, עזוב, אני לא רוצה. איך אתה ישר נרתע? כי ככה, לא רוצה. אני מרגיש שבן אדם לא רוצה. נכון, אני נסוג. עוד פעם אתה מרגיש שבן אדם לא רוצה. אל תהיה נסוג. תדון. אני נסוג. אל תהיה נסוג, תדון. שמע, מריו, אם אתה רוצה, אפשר אני ואתה. סתם, נראה לך איך תזדהה. או, או, תגיד לאחותך, או. או. מה? ולא אכפת לי שהיא מתה. די.